רגע, ברו, בוא, ברו. תקשיב. בוא נעשה סצנה. תראה אתה כאן, תהיה פה. ועכשיו תראה. אני בא אליך כזה. טל, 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 טל. היי. תהיה פה. אוקיי, תראה. אני בא אליך. רגע, טל, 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 טל. לא, תגיד, כל זה... תראה, כל המקום הזה זה מועדון, ואני שיקור. עם סכין. אחי, מה אתה עושה פה? וואלה, כמו אתה בא, אני עד קורא. אני אפשר לסך, אה, חבר. שפה לא נתן. אני אור, וואו. אנחנו מיינקראפט, דבייר. ואיפה אנחנו? בפרק שני של וורוק. הידד. אז מסתבר שאנחנו ערוץ הישראלי הראשון שעושים. לא, אני די בטוח שיש עוד, יכול להיות שיש עוד. לא בדקתי. אוקיי. אז. כן, זה פרק 2. זה אמור להיות סדרה כזאת שכל פעם, זה נגד זומבים. אז כל פעם, ושלבים, אז כל פעם, כל פעם, כל אחרי שאנחנו עוברים שלב אנחנו נלך ל... שלב אחר. עכשיו עברנו שלב אחד ואנחנו עם עוד אנשים, אנחנו לא מכירים אותם, סתם באנו ודיברנו איתם ואני אצטרך שעברו של צוקים אחורה וכל זה. ניסויים כבר לצנן כמה פעמים, אבל הפסדנו, אז עכשיו אנחנו עושים את זה עם מישהו כזה שבאמת נמצח. כן, עכשיו אנחנו עם כמה, והם... ואני מקום ראשון! זה יום אחרי ולי יש כפפות מגניבות של סקי, אני די בטוח שזה של סקי. זה נראה לי... דור, מה הדברים החדשים אצלך? מה? מה הדברים החדשים אצלך? חדשים, מה המצב? דור, האסטרונאוט פה. כן, האסטרונאוט הוא... כן, זה שלא ילך עליי! אתה צריך להגן עליי. מה הוא אמור להיות? יש לו... זה אמור להיות זומבי... זה חליפה נגד כדורים, זה... זומבי חזק, אז... הוא גם זורקים... הוא אמור לזרוק אימונים. מה? איבר מה אתה יודע. כן, הוא הרג אותי איכשהו. הוא חי? פאק, נלכו את ההרגה. חלבות. פאו. צ'אק נוריס. צ'אק נוריס. למה אני דוקר? אל תשאלו... כן, אני קצת הפכתי את... אני אסולט, שזה חייל רגיל, כן? לא, מה אתה? אני גם אסולט. מעניין. אוה, יש כאן את השמן. אני אוכל שניצל, אז תתלמן בו את הדלה. אוה, אני צריך... לקבר. למות. הוא לא מת. איזה קוקסורה, לקחי את הרגע. לא, הוא דבר. מה המטרה של המשחק הזה, טל? אני אוכל. המטרה במשחק הזה, זה מפה בחיים. כן, זה בקבור. כל שלב יש לנו משימות ואנחנו צריכים לעבור את כולם. מה המשימה עכשיו? שאני אצא עם השם. עוד שאני מסיים. פאק. לא, הוא מגיע אליי. הוא מדדה אליי. יפה שאני יודע מקום ראשון, זה נדע מצחיק. לא, מה המטרה? המטרה פה לברוח, וכל שלב יש משימה. אוקיי. שלב הזה זה יתקשר לרסקיו כאילו. 97, 98, 99. כפר. מה, אני כבר... אוי, ואבוי, זה לא טוב. אין אסתי, תגע בי? לא, אני צריך לחכות את 95, ואז אני מקבל כמה שיותר נקודות. אתה סתם לא גאה בי. כן. אה, נו, עכשיו מגחמתתי. אורי. אז כן, אנחנו בשלב 2, וספיישל 4 מתעכב. כן. אורי, הנה ה... איפה אתה לא מתת? אתה מסתכל עליי? אוח, היי דוד, תרים ידיים. המלך אמר להרים יד... לא! למה אליי? אם אתה דוקח את זה עם סכין? מה זה תהיה? אני חושב... יש אותי. אני הולך לאכול עוד. טוב, אני ממשיכה. כמובן שאני מקום ראשון, כי אני הכי טוב כאן. לא, אני הכי טוב. נכון. שמח שהגענו למסקנה הזאת. הפכתי להיות כזה יותר טוב במשחק הזה, אבל זה לא אומר שאני טוב עדיין, אני עדיין נוב. זה רק היום השני שאני משחק במשחק הזה. לא, באמת? נו. יא, טל! טל! אני רוצה להרוג אותו. בוא, נו. לא, אני רוצה להרוג את האסטרונאוט. טל, מחכים רק לך. אהה. אני מזיין אותך. לא, הוא גם הוא הולך לעשות את זה. אני רק הורג אותו, תן לי שנייה. תן לי מהר, אוקיי? התחלתי, אני באמצע, לא תרוסי את כל הכיף. טל, בוא כבר! לא. יואו! בחיים לא. הנה, אני בא להציל אותך. צ'ק, אולי תמות? לא צ'ק, סליחה. טל, בוא כבר. אתה לקח? לא, אתה הרגת אותו. אה?
תעסקו. נו, אתה מרוצה, הם עברו. אידיוט. אתה ממש אידיוט. הורי. הורי. איי. איפה הם? היי, למה עשית את זה עכשיו? גם באת אליי, אה? איפה הולכים? אני יודע. איך התאבד? פן טוב. אוי, אין איך התאבד כאן. אני אומר... איי, למה? למה? אתה למה? אני אומר, דו, תסתכל מה עושים, כן. הולכים מפה. ואז זה פה. אה, זה בית הדרך, אני מקווה. אוקיי, תשכח מה שאמרתי, אבל אני יודע שמות של כולם, אז הכל בסדר. אוקיי, אנחנו נעצור כאן. כן? כן! נראה איך מלכים מההתחלה. לא היינו כולם. בדרך מאחורי הדלת הנעולה. זהו, בעצם סיימנו את שלב 2. אה. תגיד את זה. סיימנו את שלב 2. אה? סיימנו את שלב 2. כן. אתה רוצה לצלם את שלב 3? יאללה. זה נראה כמו רוקיסט. יאללה. אתה על פלשבנג. תסתכל על זה! אה, הוא לא עושה כלום. פלשבנג. נראה, מסיבה. רימון. תפוסתי. היי, פגעתי במשהו. אה, בדלת. ולא הייתי להרוס אותה. יואה. אל תראה בי. לא, זה זה שגם פה אתה אדיש. תן לי לראות את הפנים שלך. וואלה. אה, ביי, תנו. Ba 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 na na ba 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 na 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 ba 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 na na ba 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 na na to kai do pota to ri ka ni ma ro ma ni ka no ki ka ba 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 na na yo plano fu la pano no tu na ba na na la ka mo pita la mo ba na na ba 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 na na トカリのポタトリカニマロマニカのチカババ